כבוד הרב. נקרא קטע מפרק תהילים לכבוד ראש חודש אלול, שזה כל החודש צריכים לקרוא את הפרק הזה אחרי התפילה, וכך גם כן הרב יושעיהו פינטו בן זרע, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, יחד עם כל חולי עמו ישראל, ויהי רצון בפנינו שמות שמיים שישלח לנו את משיח צדקנו בקרוב, שנשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תקראו איתי ביחד את הפרק הזה, כיוון שזה פרק מסוגל לכל הישועות, במיוחד בחודש אלול. הפרק מזמור כ"ז. לדוד אדוני אורי וישעי במהרה, אדוני מעוז חיי מבי אבחן, מקרום עלי מרעים לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי המה כשלו ונפלו, אם תחני עלי מחנה לא ירא ליבי, אם תקום עלי מלחמה בזאת אני בוטח, אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בחלום, כי יצפנני בסוכו ביום רעי, אסתירני בסתר העולם בצור ירום ממני, ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותי, ואזבחה מהעולות אל חטא רעם, אשירה ואזמרה על אדוני שמע אדוני קולי אקרם, וחונני וענני לך אמר לבי בקשו פני, את פניך אדוני אבקש, אל תסתר פניך ממני, אל תטמאף עבדך, עזרתי היית אל תטרשני ואל תעזבני, אלוהי ישעי כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יספני, הורני אדוני דרכך, ונחני באור המישור, למען שומרי, אל תתנני בנפש הרי, כי קמו בי עדי שקר ופיח חמאס, לולאת האמנתי לראות בטוב אדוני, בארץ חיים, קווה אל אדוני, חזק ויאמץ ליבך, וקווה אל אדוני. מה פירוש קווה אל אדוני, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל אדוני? זאת אומרת, האדם, התקווה שלו היחידה, זה רק לקוות להשם. אין שום תקווה ואין שום ביטחון ואין שום דבר שיכול לעזור לאדם בעולם הזה, אלא רק לקוות להשם. בן אדם לא יודע כלום היום. בן אדם שואל, מה יהיה עם הקורונה? מה יהיה עם התפילות? מה יהיה עם כיפור? מה ראש השנה? מה עם שופר? בן אדם לא יודע כלום. מי שקובע ומי שיודע מה יקרה זה רק הקדוש ברוך הוא. מי שהביא את המגפה ואת הקורונה זה רק הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא לא מייסר אותנו סתם? הקדוש ברוך הוא רוצה שנתעורר ונשוב אליו בתשובה. כתוב בגמרא שהחטאים והעוונות שלנו, של עם ישראל, גורמים שיש צרות בעולם. והצרות שיש בעולם הם באים לייסר אותנו, כדי שנוכל ללכת בדרך הנכונה. נלך בדרך השם, לא נסתה ימין ולא שמאל. אם אתה רוצה לפתוח ברופאים, אין ביטחון ברופאים, אף אחד אין לו תרופה. אתה רוצה לפתוח בכלכלה, אין כלכלה. אין, יש קורונה, אין כלכלה. הכל על הפנים, כולם על הפנים. אין, בכל זה אומרים חל"ת, חופשה ללא תשלום, אין. כמה אנשים מסכנים עכשיו בלי כסף, בלי זה, אין להם. עד שמצאו איזו עבודה קטנה, נותן להם רק חצי, כמה פיתרו אנשים. הכלכלה בידיו של הקדוש ברוך הוא, הביטחון בידיו של הקדוש ברוך הוא. מה יהיה? מה עם המלחמות? מי ילחם איתנו? כמה אנחנו נצליח? לא נצליח?
נלחם, לא נלחם, הכל, הכל בידו. אין לנו שום כוח. כמו שאמרנו פעם, 70 זאבים מול כבשה אחת. אנחנו עם ישראל כבשה אחת בין 70 זאבים. איך אפשר שהכבשה הזאת אף אחד לא יטרוף אותה, והיא תישאר חיה וקיימת? רבותיי, הכבשה הזאת יש לה רועה, רועה גדול, רועה חזק, רועה גיבור. הרועה זה הקדוש ברוך הוא, והוא שומר עלינו. שומר עמו ישראל לעד. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, מגן עלינו, לא ייתן לאויבים לעשות כמו שכתוב, כי לא תשכח מפי זרעו. התורה לא תשכח בעם ישראל. כמה ניסו להשכיח את התורה, כמה ניסו להילחם בעם ישראל, להשכיח, להשמיד את עם ישראל, אבל הקדוש ברוך הוא שומר, שומר עמו ישראל. הוא הוציא אותנו ממצרים, שלא נהיה עבדים לפרעה, אלא נעבוד רק את הקדוש ברוך הוא. נהיה עבדים לא, ואז נצאנו בני חורים. מה זה בני חורים? אנחנו משוחררים. משוחררים מהיצר, משוחררים מפרעה, משוחררים מכל הכבלים. אנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא שחרור, זה נקרא בן חורים. כתוב, אין לך בן חורים, אלא מי שעוסק בתורה ובמצוות. אדם שעוסק בתורה הוא בן חורים. למה? הוא משוחרר מכל הכבלים. אדם שאין לו תורה, אין לו אמונה, במה הוא קשור? לרופאים, מפחד, כל היום מפחד, מה יהיה, איך יהיה, איך יהיה בחוץ, מותר לצאת, אסור לצאת, מסכה, בלי מסכה, עם מסכה. לא יודע, אדם מפחד, כל היום מפחד, למה אין לו ביטחון? כתוב, פחדו בציון חטאים. אדם שיש לו חטאים מפחד, אדם שאין לו חטאים לא מפחד, יש לו אמונה באלוקים, לא מפחד מכלום, יש לו ביטחון בהשם יתברך. גם אם אדם נדבק, אז בוטח בהשם, בוטח בהשם, חסד הסובבנו. זה נקרא, זה נקרא ביטחון. הביטחון האמיתי זה לא לפתוח בנתניהו, לא לפתוח בבשר ובדם, אלא איזהו ביטחון אמיתי? מי שבוטח באדם, בשר זה רועו, השם ירחם, משאיר אותו הקדוש ברוך הוא ביד מי שבטח בו, ואז הקדוש ברוך הוא לא עוצר לו, לא מציל אותו. אבל מי שבוטח באלוקים, מי שבוטח בכל יכול, מי שבוטח במי שברא את העולם, במי שבכוחו להפוך את כל העולם ברגע אחד, אני בוטח רק בו, אז הקדוש ברוך הוא יציל אותך. זהו זה, רבותיי. אנחנו עכשיו נמצאים בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. אנחנו צריכים כולנו להתעורר, לכן קמים מוקדם בסליחות, או יושבים מאוחר אחרי חצות לילה, וכל זה מדידים שינה מעינינו, להראות לקדוש ברוך הוא אנחנו מפשפשים במעשים. כל המטרה של הסליחות זה לפשפש במעשים. את כל המעשים הרעים שעשינו, את כל מה שחטאנו, כל מה שפגענו, באמא, באבא, אנחנו מבקשים סליחה. לא לחכות לראש השנה, ביום האחרון, אחר כך שכחתי לבקש סליחה, שכחתי להגיד אמא סליחה, שכחתי להגיד אבא, שכחתי להחזיר כסף, שכחתי. עכשיו, חודש שלם יש לנו, לתכנן את עצמנו חודש שלם, חודש שלם. להוסיף כל יום עוד קצת תורה, עוד קצת מצוות, עוד קצת מעשים טובים, עוד קצת דברים טובים, יראת שמיים, מוסר, כל העיקר זה מוסר. אם האדם אין לו מוסר, אדם עין פרא אדם יבלט, חס ושלום, כמו בהמה, יכול להשחית ולעשות הכל, גם אם הוא ילמד תורה, הוא יכול להיות מושחת. צריך ללמד מוסר. מוסר מייסר את האדם, לכן גם הוא נותן איסורים, קורונה, איסורים, למה? לייסר אותנו. שנהיה בני אדם, שנדע שלא חס ושלום, לא להלביל פני חברו ברבים, לא להעליב מישהו, לא לפגוע במישהו, לא לגנוב, לא להיות חס ושלום כפוי טובה כלפי ההורים. ההורים כמה עזרו לנו, כמה נתנו לנו, כמה השקיעו בנו. ברגע אחד האדם בא אומר, הנה ההורים שלי זקנים, יאללה, איך עולה את הבוט, שולח אותם חס ושלום, או לא דואג להם, או חס ושלום. לא מסתכל למה ההורים שלו זקנים, קשה להם עכשיו. עכשיו הוא לא רואה אותם, כל מה שעשו לו 50 שנה, 60 שנה, גידלו אותו, נתנו לו, את הנשמה נתנו לו, קנו לו מכוניות, קנו לו בית, עשו, חיתנו אותו, עשו לו הכל. ועכשיו פתאום הוא שוכח את ההורים. זה נקרא כפוי טובה. כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא. גם הקדוש ברוך הוא אתה תכפור בסוף. לכן צריך מאוד להכיר את ההורים.
רוצים להביא לך כסף, רוצים לתת לך, בבקשה. לא רוצים להביא לך, אז גם כן טוב. מה לעשות? לא תמיד ההורים יכולים להביא לך. תבין גם אותם. בגלל שלא הגיעו לך, אתה כופר בהם, בועט בהם, מקלל אותם חס ושלום. מה זה? חס ושלום זה הורים. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך, ולמען ייטב לך על האדמה אשר השם לוקח ונותנה. זאת אומרת, כל הכיבוד ההורים זה בשבילך, לא בשבילהם, בשבילך, גם בשבילהם. אבל הקדוש ברוך הוא רואה איך אתה מתנהג, ככה התנהגו איתך הילדים. גם אתה תכבדו אותך. אם לא תכבד את ההורים, גם אותך לא יכבדו, כולם יזרקו אותך בסוף. אתה תראה שאתה זרוק באיזה מחוב בלי כלום. אם לא תכבד אותו, כמה זה חשוב, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה, אשר השם לוקח ונותן לך. וזה רבותיי, מלמד אותנו חודש אלול. לכן כולנו נתכנס עכשיו באלול הזה, בסליחות האלה, שכולנו ביחד נשאיר את הסליחות ונפתח את הלב לקדוש ברוך הוא ונצעק, אדון הסליחות בוחן לבבון גולה עמוקות דובר צדקות חתנו לפניך רחם עלינו. כולנו מתאומר, נחזור בתשובה של אמא, נחזור לאבא, נגיד אבא חתנו, אבא אנחנו מתחרטים. לכן אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שכל הבחורים וכל הרווקים מזכה אותם הקדוש ברוך הוא להתחתן השנה, להקים בתים נאמנים בישראל. דוד ומשה וגם שיראל, שרה, בת מרים, וגם שי ונוזון, גיא נוזון, וכל הרווקים, יעקב ונג'יה, כל הרווקים שאני נזכר או לא נזכר, וכולם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם את הזיווגים ההגונים הראויים להם משורש נשמתם עוד השנה, להקים בתים נאמנים בישראל ולעבוד רצון, לעשות רצון השם בלבב שלם כל החיים. לא לסור מהתורה ימין ושמאל, לא חבר'ה, לא חברים, לא חברות, לא מועדונים, לא כלום. אני בדרך השם זה אלול. אלול זה ליישר את הבן אדם להגיע לראש השנה חדש. זה לא תפוח חדש וריבה ודבש, אלא אתה חדש. אם אתה תהיה חדש, תהיה לך שנה חדשה, שנה מתוקה, שנה של ברכה, של בריאות, של פרנסה טובה. דרך חדשה יפתחו לך בשמיים. אבל אתה תתחדש, מידות טובות, תעבוד על עצמך. כל אחד יכול לעבוד על עצמו, הבחירה בידינו. הבחירה לא ביד הקדוש ברוך הוא, היא בידינו. לכן כשנבחר בטוב, הקדוש ברוך הוא ירים אותנו למעלה, ונעשה רק טוב, ונשמח את הקדוש ברוך הוא, נעשה נחת רוח לאבא שבשמיים, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.